אני מצלמת לכם ככה. אני בתיבת דואר האלקטרוני שלי, נכון? שם משתמש וסיסמה מדויקים. נכנסתי לתיבת דואר נכנס, ויש לי כאן מעל 15,000 מיילים שעוד לא קראתי. קיבלתי עכשיו מייל חדש, יום ותאריך, יש לי מצד שמאל. כשאני נכנסת למייל שלי, אני רואה שמצורף לי כאן קובץ. אותו אני יכולה להוריד למחשב עצמו. כרגע אני לא רוצה להוריד אותו למחשב עצמו, אלא אני רוצה לתייק אותו בתיקייה, כמו שתייקתי במחשב עצמו, אבל עכשיו אני רוצה לתייק בתיקייה, בקטגוריה, בדואר האלקטרוני. בסדר? שיהיה לי קלסטר שמור בג'ימייל שלי עם כל סיכומי השיעור של החן. למעלה בשורת התפריט יש לי אפשרות למחיקה. זוכרים שדיברנו על זה בשבוע שעבר? מחיקה, ארכיון, לדווח על ספאם, לסמן לי להמשך טיפול, להוסיף לי את זה כמשימה, וכאן יש לי אפשרות להעביר לקטגוריה. שיוך, נכון, להעביר לקטגוריה מסוימת, להעביר לקלסר מסוים. אני לוחצת קליק אחד ואז הוא שואל אותי, האם להעביר את זה לתיקיית אקסל, בבא מייל, בזק, ביטוח לאומי, ברכות, הדרכה וכולי? האם להעביר את זה לתיקיית החן פברואר 2020? כן. אם אין לי תיקייה כזו, אני יוצרת אותה באמצעות כפתור. תווית חדשה, מקלידה, שם משמעותי, בדיוק כמו השם המשמעותי שבחרנו לתיקייה, ולוחצת על אישור. במקרה שלי כבר יש לי קטגוריה, אז אני בוחרת את החן. קליק אחד, והמייל שלי, נכון, יצא מתיקיית דואר נכנס, יצא מערימת המכתבים שלי, לתוך קלסר שקוראים לו החן. איפה אני מוצאת את הקלסר הזה? בצד ימין. ממויין לפי ממויין לפי א' ב', קליק אחד, החן פברואר 2020, והנה סיכום שיעור מספר 1. יש? שלחת לכם עכשיו את סיכום שיעור מספר 2, ואני רוצה שתתייקו.